שלום ילדים ושלום ילדות. בעוד 2 או 3 שניות נפתח את המסך ותצפו כולכם עכשיו בהצגה אגוז של זהב. צפייה מהנה. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא, שמחה רבה. נו תשירי, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא, תפרו, תפרו. תראה, כמה יפים אנחנו. נכון. ונקיים. ועוד מעט אנחנו נשב סביב השולחן עם אבא ואמא כן. וסבא וסבתא. נכון. ואנחנו נאכל ונשתה יין. כן, אני אוהב מאוד את ליל הסדר. אני גם יודע לשיר את 4 הקושיות. תראי, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, מכל